בוא נפתור את הפחד של מזקנה. פחד מזקנה. אוקיי, איך פותרים פחד מזקנה? מה את אומרת? פשוט מחכים לזה שתהיה זקנה, זה יעבור לך. או שלא אמר לך כגרוע, מה יכול לקרות? אוקיי, כן. לא, אבל איך פותרים? אבל היא עכשיו מפחדת מזקנה. אז היא אומרת לך תשובה. מה היא שאלה אינסטנטיבית? מה יכול לקרות, נכון? מה זאת אומרת בעצם? שאת לא מפחדת מהזקנה, את מפחדת משהו אחר. אבל השאלה היא, מה את מפחדת? זאת השאלה, מה את באמת מפחדת? מרגישת חוסר עונים שיש, כשאני רואה, נגיד, אנשים זקנים שהם... זה לא כל כך משאלה לי מה את הולכת לענות עכשיו, אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. את רוצה להיפטר מפחד מזקנה? אל תשקרי. אל תגיד אני לא רוצה להיות זקנה. אל תגיד אני מפחדת מזקנה. תגידי אני מפחדת מלהיות בחוסר עונים. לא אכפת לי מה, תגידי, אבל אל תגידי את השקר. מה הבנת? אני מתחייב לך, אם לא תגידי את השקר, לא תפחדי משום דבר. מה את מבינה? לא להגיד שאני מפחדת מזקנה, אלא להיכנס יותר פנימה, לבדוק למה אני מפחדת מזקנה ולהגיד את זה. זה פשוט מסובך? זה אם תעשי... אם אני שוכחת את זה, זה מסובך, אם תעשי, אני זוכרת את זה פשוט. אם תעשי, 100% הצלחה. כן, מתחייבת לך, תבדקי. תמיד כל דבר שאת מפחדת, למה אני לא, למה אני מפחדת מזה? אחרי שהבנת למה, את לא אומרת, את לא אומרת בעצם את הקודם, את אומרת רק את האמיתי יותר. אני באמת רואה שיש לי פחד מחוסר אונים, אבל כשאני רואה אנשים שהם גם פירוש שלי חסרי אונים, אני... בואו נדבר על הנושא הזה, זה נושא יותר מעניין, בסדר? הנושא של להיות חסר אונים. בסדר, מעניין? מעניין מאוד, זה גם... אני יודע, תמיד אנשים מתלוננים, זה כאילו אומר, מה, אני מרגיש חסר אונים, אני מרגיש כמו עלי ברוח. אני מרחמת עליהם, גם אני מרחם עליהם. אבל לא ממש. עכשיו בואו נתקדם. אוקיי, מה את אומרת על הנושא? את מפחדת להיות חסרת אונים? אני שמעתי פעם על אחד חסר אונים. הוא היה עיוור, חרש, מגמגם, אילם, בלי ידיים, בלי רגליים, עם צבא רקום ועם גיברת. כמה חסר אונים הוא, נכון? יש חסר אונים גדול ממנו. אני חושב שחסר אונים זה הרגשה הפנימית. רגע, יש חסר אונים גדול ממנו? אין, בדימוי. אבל הוא היה חי חיים טובים יותר מכל האנשים שאת מכירה. יש עליו סיפור שלם. הסיפור מסופר, איפה הסיפור? אני מכירה את הסיפור בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן. בסיפור על שבעת הקמצנים. היה קמצן אחד שהוא היה עיוור, חרש, בלי ידיים, בלי רגליים, כבד פה, גיבנת, צוואר עקומה, שאת רוצה? והוא אמר להם, אני אתן לכם את החיים טובים שלי במתנה. הוא חי חיים טובים באמת. הוא. למה? יש שם בסיפור שלם. ויש באתר... וידאו של כמה עשרות שעות שמסביר את הסיפור, מספר אותו ומסביר אותו. זה הסיפור שלם על הקבצנים, זה נקרא שיבת הקבצנים. למה בן אדם מפחד להיות חסר אונים? למה? כי אז הוא תלוי באחרים. ואז מה? עכשיו תלמדי, אני חייב להסביר משהו, יש פה עבודה בסיסית. כשאת נותנת תשובה, אם אני אחר כך יכול לשאול אותך עוד פעם למה, אז זו לא התשובה המוחלטת. דבר פעם אמרתי, זה משהו עם עצמך, כאילו שאת חייבת לתפוס אותו. נגיד, למה הוא לא רוצה להיות חסר אונים? כי הוא תלוי באחרים. ולמה הוא לא רוצה להיות תלוי באחרים? לא, ולמה הוא לא רוצה? כי נגיד הוא מפחד שהאגו שלו ייפגע. זאת אומרת, שהוא לא רוצה להיות חסר אונים, כי הוא מפחד שהאגו ייפגע, לא כי הוא תלוי באחרים. עכשיו זה חייב, חייב. אם את רוצה, את יכולה להגיד, לא, אני רוצה להמשיך להגיד שטויות. לגיטימי. זאת אומרת, אני רוצה מאושרת מבפנים, אינסופי, סיפורים. את חייבת להיצמד לאמת. למה בן אדם לא רוצה להיות חסר אונים? עכשיו תתני לי תשובה, אבל רגע, תעצרי. כשאת נותנת לי תשובה, תחשבי כבר מראש מה אני אשאל אותך. אני אשאל אותך ולמה הוא לא רוצה את זה, אז תנסי למצוא לי תשובה שאני לא אוכל לשאול אותך ולמה הוא לא רוצה את זה. זה קשה לי לענות על זה ככה, זה אני צריכה לי מוצאים. תחשבי שנייה, אז בואי נחשוב בכל. נגיד, אני אשאל אותך שאלה ראשונה, למה בן אדם רוצה חסר אונים? את רוצה להיות חסרת אונים? לא. יפה, למה לא? נגיד, בחורה נאנסת, חסרת אונים. למה? למה חסרת אונים? כן, אז זה רע להיות חסר אונים. למה בן אדם רוצה להיות חסר אונים? תחשבי עכשיו, אבל שימי לב שאנחנו חושבים בכל. למה? כי אם זאת התשובה, זה פסול. כי כל תשובה שאת תתני משטח, ולמה הוא לא רוצה את זה? אז אני אומרת, כאילו, אצלי זה מעורר איזושהי חולשה, ואז יש לי, שאני שואלת את עצמי, מה
למה זה מעורר ככה? לא, לא למה זה מעורר ככה, מה הבעיה בזה? כן, זה מעורר, אבל מה הבעיה בזה? כי באמת זה שובר את האגו. ומה הבעיה בזה? שאז... ועוד את השאלה, כאילו... מה את אומרת? את פחד, את חסרת אונים, זה מתאים לך? הרי פחד מזקנה, זה פחד מחסר אונים. למה את לא רוצה להיות חסרת אונים? אבל תנסי לענות תשובה שלא יהיה אפשר לשאול אותך עליה למה את לא רוצה להגיע. לא, האמת שאין לי פשוט תשובה. כאילו, אין לי תשובה למה אני מרגישה ככה. כאילו, אני איפה שהוא קטללתי את זה שזה רע. איפה שהוא מתישהו קטללתי את זה. עכשיו, את אומרת את האמת. אמרת, אין לי תשובה. עכשיו, אם היית חובה את זה, אז לא היית מפחדת מלהיות לך. יש לי שאלה. את מפחדת מהקיר? עכשיו, את מפחדת ממנו. למה את מפחדת ממנו? תחשבי שעכשיו מישהו אומר לך, את לא מפחדת מהקיר? מה את אומרת לו? לא. למה? הוא אומר לך, למה את לא מפחדת מהקיר? מה את אומרת לו? נו, מה את אומרת לו? למה את לא מפחדת מהקיר? מה את שואל, מה את אומרת לו? זה לא מפחיד אותי. ולכן, איך זה לא מפחיד אותך? מה את אומרת לו? לא, נו, ברצינות, עכשיו אני אומר לך, בן אדם עכשיו אומר לך, את מפחדת מהקיר, תשאלי אותה. למה זה מפחיד אותך? יפה, שואל את למה זה מפחיד אותך? הוא אומר לך, אין לי תשובה. אין לי תשובה. מה אתה צריך לפחד מהקיר למרות שאין לי תשובה? את הבנת? את הבנת מה אמרתי? מה קרה עכשיו? מהקיר את מפחדת? לא. איך זה שאת לא מפחדת מהקיר? בואי נעשה, זה שאת לא מפחדת מהקיר. כי הוא לא מפחיד אותי. למה הוא לא מפחיד אותך? איך זה שהוא לא מפחיד אותך? למה הוא לא מפחיד אותך? למה הוא מפחיד אותך? למה שאני אפחד ממנו, נכון? ואם אני אגיד לך אין לי תשובה, אין לי תשובה למה הוא מפחיד אותי, הוא מפחיד אותי. בסוף את יכולה לפחד מהקיר. אבל תקשיבי משהו בהיגיון. כשאין תשובה למה לפחד, אז לא מפחדים, נכון? אם אין תשובה למה שאני אפחד מהקיר, אז למה שאני אפחד מהקיר? עכשיו, קודם שאל, תסבירי את זה. אם אני מחפשת, למה אני מפחדת? מחוסר אונים? לא, לפני... לפני חוסר אונים. לפני, קודם כל, יש חוקיות בנושא הפחד. כשאני מאמינה שסיבת מפחד... כשאתה לא מבין למה לפחד, אתה לא מפחד. אוקיי. נכון? כן, כדי לפחד אני צריכה להאמין באמת שהדבר הזה מפחיד. צריכה לחשוב שהוא מפחיד. כן. יפה, נכון? זה ברור? כדי לפחד משהו צריך לחשוב. עכשיו, אם באמת היית חושבת שאת לא יודעת למה את מפחדת מחוסר אונים, לא היית מפחדת מחוסר אונים. את הבנת? כי איך אמר הוכחה? כעובדה של דברים אחרים שאת לא יודעת למה את מפחדת. למה לפחד? את לא מפחדת. תסבירי את זה. שאם יש משהו שמפחיד אותי, אבל אם באמת הייתי מגיעה לתשובה שאני לא יודעת למה זה מפחיד אותי, אז לא הייתי יכולה לחוות פחד מהדבר הזה. נכון. זאת אומרת שאם אני פוחדת מחוסר אונים, אז זה לא לגמרי נכון שאני לא יודעת למה זה מפחיד. למה אני טוען שאיך להשתחרר מכל הפחדים? על ידי שאת לא אומרת אני מפחדת מחוסר אונים, אני מפחדת מה... ואת לא תמצאי כלום. בסוף. אז את לא מפחדים בכלל. מה הבנת? להמשיך לחפש פנימה, מה הסיבה של... כן, אבל לא להגיד את החיצוני, להגיד את הפנימי. לא להגיד אני רוצה את החלב, להגיד אני רוצה את העושר מהחלב. לא להגיד אני רוצה לאכול, להגיד אני רוצה להיות צבעה. לא להגיד אני רוצה להיות צבעה, להגיד אני לא רוצה לרצות להיות צבעה. אם היית צבעה, ואף על פי כן היית ממשיכה לרצות להיות צבעה, זה יעזר לך? הבנתי למה, אני מפחד מחוסר אונים, כי אני, בעצם אתה אומר, כי אני לא רוצה להרגיש חוסר אונים, כאילו, לא, אני אומר שעם כל דבר בחיים, תגידי לעצמך את האמת לגבי הדבר. אני לא מחפש את הזוגיות, אני מחפש את האהבה. אני לא רוצה את העבודה, אני רוצה את הכסף. אני לא רוצה את הכסף, אני רוצה את האוכל. אני לא רוצה את האוכל, אני רוצה את הבריאות. אני לא רוצה את הבריאות, אני רוצה את האושר. אבל תמיד תהי מפוקסת על זה, תמיד, סגור, סופי. בסוף תגיד, אני לא רוצה את האושר, אני לא רוצה שום דבר. את מבינה את זה? מה את מבינה? הסברתי את זה כמה וכמה פעמים. מה שאמרת, עכשיו, אז תסבירי עוד פעם. זה לא בשביל. כל דבר בחיים, להיכנס פנימה ולשאול למה אני רוצה את זה. למה באמת אני רוצה את זה? מה מחייב אותי לרצות את זה? האם אני מחויבת לרצות את זה? למה מחויבת לך? תסבירי. עוד פעם. כן? כל דבר בחיים. זה רגע, הבנת את זה עד הסוף? משוחררת. אם לא, תסבירי עוד פעם. כן, עוד פעם, 300 פעם, עד שיתפס.
לא, זה נתפס. אבל אינסטינקטיבית ששואלים אותך שאלה, את לא מיישמת את זה. מה זאת אומרת? קודם ששאלת אותך למה את מפחדת מחוסר אונים, עכשיו קפצו לך לומר, את עדיין מפחדת מחוסר אונים. אבל זה לא אפשר שאני אסביר את זה, אני צריכה עכשיו ללכת לעשות את זה. לא, אז תתני דוגמה, תסבירי ותתני איזה דוגמה. חוסר אונים, הדוגמה של הזיקה. לא, אבל אני רציתי לתת דוגמה שבכל החיים תעשי את זה, בכל התחומים, לא רק בחוסר אונים. אם תעשי את זה בכל התחומים, אז גם בחוסר אונים זה יעבוד לך. אוקיי. את הבנת את הנקודה? כאילו ביום יום, ביום יום, בזה, אני לא רוצה... נגיד זוגיות, נגיד אני מחפשת, לא זוגיות, אני מחפשת תשובה מוחלטת. למה אני מחפשת תשובה מוחלטת? כאילו, איך לבחור? אני רוצה לדעת איך לבחור, למה אני מחפשת איך לבחור? לא, את הולכת לדברים הגדולים, מה את הולכת לדברים הקטנים? למה? בדברים הקטנים שכשאת יושבת ליד המחשב, תזכרי שאת לא באמת רוצה את המחשב. אוקיי. את רוצה את מה שיש בו. אוקיי. מה את מבינה? ביום יום, ביום יום שכשאת שותה מים, אני לא אכפת לי מהמים, אכפת לי מזה שאני צמאה. אוקיי. כשאת צמאה, לא אכפת לי מזה שאני צמאה, אכפת לי שאני לא רוצה לסבול מזה שאני צמאה. ביום יום, בפעולות הקטנות, שמדליקה את האור, אני לא רוצה בכלל את האור, אני רק רוצה לראות איפה זה נמצא. אני הייתי יכולה לראות איפה זה נמצא בלי אור, הייתי זה. אני גם לא רוצה לראות איפה זה נמצא, אני בכלל רוצה לקחת את זה, אני גם לא רוצה לקחת את זה, אני בכלל רוצה לקרוא מה כתוב שם, אני לא רוצה לקרוא מה כתוב שם, אני רוצה לדעת מה כתוב שם. אני גם לא רוצה לדעת מה כתוב שם, אני רוצה לחוות את מה שכתוב שם, אני גם לא רוצה לחוות את זה, אני רק רוצה להפסיק לרצות לדעת מה יש שם. בשביל זה תדלק לי את האור. שתמיד תהיה מפוקסת על התכלית הסופית. ואז תמיד תחביש שלמות. ואז מה מגיעים בסוף? בסוף מגיעים שהכל מושלם כרגע. 100% הצלחה, 100% התחייבות. כן, כן, דבר מצינות. דבר מצינות, מה את מבינה? מה הבנת? שבסוף כל השאלות אתה מגיע לזה שאתה לא רוצה כלום. זה בסוף, זה בסוף. אבל מה הבנת בדרך? מה הדרך להגיע לזה? מה הדרך לזה שמבחינתך כל דבר מושלם? שהכל משהו שאני מחפשת בחו... על כל פעולה שאני עושה או רוצה להשיג או... פעולה, מחשבה, תחושה, רגש. לשאול מה אני רוצה להשיג, למה אני עושה? מה תכלית הדבר? כן. ולא... לשקר, מה זאת אומרת לשקר? לא להגיד דבר שהוא לא נכון באופן מוחלט. להגיד אני רוצה להדליק את המחשב ולחשוב שזה באמת מה שאת רוצה זה פשע. כי אז את נאחזת בצמצום, את נאחזת באופציה. את נאחזת במוגדר. להגיד לא אכפת לי מהמחשב, אכפת לי משהו אחר, וכרגע זה מלובש לי באמצעות המחשב. ביום יום, ביום יום, בפעולות הקטנות. אני לא רוצה, אני לא אכפת לי מה זה, אכפת לי מה פנימי, לא זה, אני רוצה את הפנימי. עד שבסוף, תשתחררי, לא, זה טוב לי איך שזה כרגע. אין שום תכלית, אז למה אכפת לי? אבל אין לי בעיה עם המחשב, כאילו, למה שאני אעשה את זה ביום יום, עם הפעולות שהן לא גורמות לי לשום סבל? אני אסביר לך. קודם כל, הן גורמות לך לסבל, כל פעולה גורמת לך סבל, כי זה בצמצום. שאת אומרת, אני רוצה להדליק את המחשב, פירושו, אני חווה חיסרון. מה ההוכחה?